הכי טוב, מוביל. אני עם החבר'ה מסרידים, כן, המסרידים. מח"ט גולני? לא, מסרידים. אקס מח"ט גולני. אני רק 890. לא נורא לשמה, יש גם כאלה, לא נורא. אני מסרידים של החרמון. אלה שנשארו, כן. נראה טוב. אחלה שריד. נראה טוב, על הכיף. אחלה שריד. הוא שריד של פלפל. בסדר, אבל הוא תותח על. ואני חייב להגיד לכם משהו, רק הבטחתי. הסנדוויץ' פקטורי, הבעלים אשר השביע אותי שאני מביא סנדוויצ'ים לגולני. גולני, כן. איך שאמרתי שאנחנו עושים את הדבר הזה, אצל גולני לא משלמים. תביא כמה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, אבל שזה יגיע לגולני. תקשר אליו, תגיד לו תודה. בוא נתקשר אליו עכשיו. לא יתעקש. תקשר אליו, בוודאי. זה יהיה דבר גדול. מזל שגם אני הייתי פעם, אני יכול לתת איזה ביס עכשיו. רוטשטיין. תיאבון. פעם אחת שהסתבכתי עם גולני שמנו שזה היה לכם עם הרבה עוגות שם ליד הקפה. תראה. איפה זה השריון? זה על חשבון גולני. באנו 1,000 מנות. היינו. זה אותם אלה שהיינו מצד שני? כן, הראשונים שם. אנחנו מאוד גאים בכם, עכשיו לא למצלמה.